Yo! Wow! תראו כמה! וואי! תראו כמה! מיליון דולר עלה עכשיו. יואו! תארו מהנפלים, זה לא בא עלינו. וואו, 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 זה עשרות. אחותי? יואו, זה לא מחזיק. נרוץ זה. אור הזקה זה לא פה, אבל... זה פה, בית הלל, אחי. בית הלל, אבל לא אצלנו? וואו, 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 וואו. ברור. יואו, זה לא נגמר, אחותי זה עשרות. יהיה עוד עכשיו, כי זה רק ההזקה עכשיו. כן. יואו. יואו.